סיכום לשיעור מספר 41, סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. בשיעור הקודם למדנו על כך שלאה היא אינה אשתו האמיתית של יעקב, אולם יש לה תפקיד חשוב לסיוע כדי לקיים את אשתו האמיתית שהיא רחל. נקודה הבאה. כפי הסדר של מתוך שלא לשמה בא לשמה, שהגר שימשה לטובת שרה, כך במסגרת הקדושה לאה משמשת לרחל. תודה רבה. כתוב, ויהב יעקב את רחל. שואל הארי, מדוע לא כתוב ישראל? תודה רבה. תשובה, כי יעקב שהוא קו אמצעי, הוא בעולה ויורד, ולכן בקטנות יקרא יעקב, ובגדלות יקרא ישראל. נקודה הבאה. זאת בשונה מאברהם, שכאשר שונה שמו והוספה לו ה', אסור לקרוא לו אברהם. היות והתיקון שלו הוא לא בעולה ויורד, אלא בברית קבועה. נקודה הבאה. עקב ענווה יראת השם. ענווה היא בחינת לאה. מחזהו למעלה דזיר אמפין. יראת השם היא פרינת רחל. למטה מחזה דזיר אמפין. נקודה הבאה. רחל מקבלת את תארת החוכמה בגימל שלבים, שבכל אחד יש שתי בחינות, פנימי ומקיף. א', או אחד, בראש דזיר אנפין, בסוד תפילין של ראש. שתיים, מחזהו למעלה דזיר אנפין, שהוא בבחינת לאה כנגד קשר של תפילין של ראש. שלוש, ברחל מחזהו למטה כנגד תפילין של יד. תודה רבה. ללא ענווה של לאה, לא ניתן לקבל חוכמה ברחל. על כן,
יש לנו כלל. כל מה שבא עליה, היא באה בשביל לעזור לרחל, לקבל הערת חוכמה, לקיים את תפקידה כנקבה, לקבלת האור. עד כאן היום, תודה רבה.